שלום וערב טוב לגולשי הפייסבוק של 0404 וערוץ 20. אני לירן לוי ואיתי באולפן היום בכולם ב-20 נמצא חבר הכנסת יהודה גליק מהליכוד. שלום, ערב טוב אדוני. שלום לירן, ערב טוב. מה שלומך? ערב של הארת פנים לך ולכל הצופים ב-0404, בפייסבוק, בערוץ 20. הזדמנות לברך את ערוץ 20, שבאמת יצליח הערוץ הנפלא הזה, שמביא את, את היופי של המדינה הזאת. אז כולם ב-20, גם אתה היום ב-20, וגם אתם, אני רואה, מתחילים כולם להצטרף. כולם ב-20, כתוב במפורש, כולם ב-20. כולם ב-20, מתחילים, אני רואה, להצטרף אלינו, לעמוד הפייסבוק. אז איך זה יעבוד כאן? יהודה ואני ננהל ככה שיחה על מספר דברים שנוגעים לכם, עם ישראל, דברים שחשובים לכם, דברים שמעניינים אתכם. כמו לדוגמה, למשל, הר הבית. ברור. כן עלייה להר הבית, לא עלייה להר הבית. כן עלייה וכן עלייה. נרחיב, אנחנו נרחיב ונדבר בהחלט. כמובן גם על הדברים האלה. אתם כמובן, אתם הצופים, הצופים היקרים, מוזמנים להיכנס עכשיו לעמוד הפייסבוק שלנו, לכתוב שאלות לחבר הכנסת יהודה גליק, ובמהלך השידור אנחנו גם נעלה את השאלות שלכם, נשאל אותו, לא תקבלו תשובה. נמשיך לשאול אותו, אף אחד לא יצא מכאן היום בלי תשובה. מה זה אתה נחמד כזה? אתם מוזמנים לבוא אם אתם רוצים. חכה, אנחנו רק התחלנו. בואו עכשיו, ייכנסו לפייסבוק. רק בדיוק, תהיה קצת אסרטיבי. אתה יודע, אני גם אלמד כמה דברים היום. בדיוק, כן. זה הדרך. אתה יודע, בכנסת ישראל. תעמוד על שלך. בכנסת ישראל אתם יודעים לעשות את זה נהדר. עוד ניתן לך גם להדליק משואה. זהו, בדיוק. אנחנו גם נדבר על זה, על טקס המסעות, אבל אנחנו ממש בדקות הקרובות נתחבר גם לטלוויזיה, לצופי ערוץ 20. מיד מסתיים את המהדורה. כרגע סיגל גפני נותנת שם את תחזית מזג האוויר אחרי החג הנפלא. איך היה החג? איי, ברוך השם, התעלות גדולה מאוד. החג הזה הוא חג של שיר השירים. חג של אביב, הניצנים נראו בארץ, את הזמיר הגיע. התאנה פחנתה פגיעה, הגפנים סמדה נתנו ריח. וברוך השם, אלוהים אוהב אותנו. ואנחנו רק צריכים לאהוב גם אותו, ופשוט היה חג ממלא, רק יש בעיה קטנה שאני כנראה אצטרך לקנות חליפה חדשה לממדים, התמלאת. לממדים לחג. שבעקבות החג, ופלוס נוסף המוצאי חג, המופלטות, שהוסיפו גם עוד כמה קילוים בצד, אבל... כמה מופלטות אכלת? אתה יכול לעשות? אני בעיקר, אני אגיד לך, מה שיופי בחג הזה, של הבימונה, אתה מחבק אנשים בחום, חיבקתי אולי 2000 איש אתמול, ושרתי בשני מוקדים שבחי ירושלים. איזה כיף זה היה. עם ראש עיריית ירושלים, בדואט, עם איוב קרא בדואט. היה פשוט מדהים. הלבבות של עם ישראל, מכל המפלגות. יודע. כן. כמובן אנחנו, אתה תחזור על זה בשידור ונספר את זה בשידור. אתה הצלחת לנוח במהלך החג, במהלך הפסח? האמת היא שכן. כי המנוחה הכי גדולה זה כל המשפחה באים, הנכדים, הופכים את הבית, אתה סוגר את הדלת, הולך לחדר, נח, מתעורר הבית הפוך, אבל ברוך השם, נחת. היה מתאים עוד איזה יום חופש. לא. איתים בדיוק, אבל איתים, אבל... אוקיי, אנחנו עוד רגע מתחברים לשידור. בואו אנחנו נמתין, צופים יקרים, אנחנו מיד מתחברים לשידור בטלוויזיה בערוץ 20. מי שצופה בנו בפייסבוק של 0404 או ערוץ 20, מוזמן עכשיו לכתוב שאלות, והנה עכשיו. שלום דנה, ערב טוב לכם, כולם ב-20, ולצידי נמצא היום חבר הכנסת יהודה גליק, ערב טוב לך. ערב טוב, ערב של הארת פנים, לך אלירן, לכל הצופים בבית, לכל הצופים בפייסבוק, 0404, כולם 20, וזה הזמן, להרים כוסית לחיים. כולם ב-20, לכבוד, פתיח, ערוץ 20. מתחילים. פתיח, מתחילים. ו... שלום וערב טוב לצופי ערוץ 20 בטלוויזיה, לצופי 0404 בעמוד הפייסבוק ולצופי ערוץ 20 בפייסבוק לייב. אנחנו נמצאים גם בטלוויזיה, גם בפייסבוק לייב. לצידי חבר הכנסת יהודה גליק מהליכוד. זה בדיוק הזמן שלכם, צופים יקרים, לכתוב שאלות עבור חבר הכנסת גליק. כל מה שמעניין אתכם לדעת, כל מה שחשוב לכם לדעת, כל מה שרציתם לשאול ומעולם לא העזתם, היום אפשר לעשות את זה בפייסבוק שלנו. אני אמרתי לך, אני רוצה לשתות לחיים גם לכבוד ההסכמה שהגיעו ראש הממשלה, ידידי ראש הממשלה בנימין נתניהו, וידידי יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין, והשרה מירי רגב, הגיעו להסכמה,
טקס המשואות יהיה הכי ממלכתי שיכול להיות, הכי מאחד שיכול להיות, הכי חגיגי שיכול להיות, לכבוד שנת ה-70 למדינת ישראל. לחיים. לחיים, לחיים, הללויה. אוקיי, אז אחרי שפתחת כבר את הנושא הזה, כן. אז בוא נתחבר לנושא הזה. נראה לי שלא כל כך קל לך עם הדברים שעושה השרה רגב, אני טועה? תראה, יש בעיה גדולה מובנית, שכשכולם צודקים, זה הבעיה המובנית. ובמקרה הזה, אני חושב שכולם צדקו, כיוון שבאמת מירי רגב רצתה שהאירוע הזה יהיה ממלכתי, והיא חשבה שהדרך לעשות זה, זה ראש הממשלה, נשיא המדינה ויושב ראש הכנסת. יושב ראש הכנסת ראה צורך להגן על כבוד הכנסת, ולכן הוא העלה ונלחם על כבודה של הכנסת. נדמה לי שכל אחד מהם התחפר בצדדים שלו קצת יותר מדי, אבל בשורה התחתונה אני מאוד שמח שהנהגת המדינה, ראש הממשלה, יושב ראש הכנסת והשרה מירי רגב הגיעו להסכמה מכבדת, ינעם ראש הממשלה, ינעם יושב ראש האופוזיציה, שזה דבר מקסים, וכמובן האישיות המרכזית היא יושב ראש הכנסת, שזה הגוף המאחד את כל עם ישראל. אני חושב שהיה לי חרדה גדולה בימים האחרונים, שנגיע לחגיגות ה-70 מתוך מחלוקת, מתוך כעס, מתוך חיכוכים. אני שמח מאוד שזה מאחורינו, ואני מאחל לכולנו חג עצמאות שמח, ובאמת יש פה במדינה הזאת כל כך הרבה מה לשמוח ולהתגאות, להסתכל אחורה בפרספקטיבה של 70 שנה, ברוך השם. אתה דיברת על זה ואנחנו רגע נשאר שם. בסופו של דבר הושגה פשרה, אבל נראה שיש הרבה טעם רע בפה, והנה אמר ראש השב"כ לשעבר קרמי גילון, אני לא אצפה בנאום של נתניהו, אני קורא לאנשים להעביר ערוץ. מה יש לך לומר לו? אני חושב שכל מי שמחפש טענות ומענות, עושה מעניש את עצמו. ראש הממשלה ייתן נאום מכובד ומכבד, וגם יושב ראש הכנסת ייתן נאום מכובד ומכבד, וגם ראש האופוזיציה ייתן נאום מכובד ומכבד, ומי שיחליט להחרים משהו, אני לא מכבד חרמות, זה לא הסגנון שלי, מי שיחליט להחרים, זה בשואו, מעניש את עצמו בלבד. אנחנו גם רואים שזה באמת השאלה שאתה רואה עלתה מהצופים, מה עמדתך בסערת הנאומים בטקס דקת המשואות? אני שמח שהגענו להסכמות. אני שמח שהגענו, כי המלחמה, זה היה טעות. כולם צדקו, מה, הטעות הייתה שהגענו לחיכוך, ואני שמח שזה מאחורינו, וחבר'ה, בואו נגדל קצת, בואו נשאיר מאחורה את כל הטעם רע שהיה, בואו נראה את פני קדימה, כולנו רוצים שהחגיגות האלה יהיו הכי מרגשות, הכי משמחות שיכולות להיות, שימו בצד את כל הקטנוניות, בואו נחגוג, חברים, לחגוג, לחגוג, יש לנו מדינה נפלאה, אפילו סגן נשיא ארצות הברית היה פה בכנסת, אמר, יש לכם נס. אז חברים, מודה אני לפניך, רבותיי. אמן. אוקיי, עוד דבר אחד שאני רוצה לשאול אותך, דבר שאתה גם מדבר עליו בהמון התלהבות, נושא של העלייה להר הבית. ואני רוצה לקחת אותך לפני זה למקום אחר. כשאתה נכנסת לכנסת, הייתה הרבה ביקורת בתקשורת עליך. ציירו אותך כאדם קיצוני, ואמרו, אוי, יהודה גליק, אדם קיצוני ומסוכן. פירומן, חלק אפילו אמרו. ונראה שהיום התקשורת מאוד מחבקת אותך. איך אתה מסביר את זה? קודם כל, תמיד כיף להיות מחובקים, ולא משנה מאיפה. אני לא ויתרתי בשום שלב על עקרונותיי. ועקרונותיי היו שאני מאוד קיצוני. אני קיצוני בעמדותיי למען אהבת ישראל. אני קיצוני בזה שיהודי צריך ולהיות, צריך לאפשר ליהודי לעלות להר הבית, מבלי לפגוע באף אחד אחר. אני קיצוני בזה שאסור לנו לשנוא אף אחד. אני קיצוני בזה שאנחנו צריכים להתרחק ממלחמה וממאבק ומשנאה, כמו מאש. אין דבר שיותר פוגע בנו. כן, אבל יש שנאה. יש שנאה, וזה קיים אז בוא, לצערנו. אז בואו נתרום אנחנו. כל אחד מאיתנו יחליט שהוא מקרין אנרגיות חיוביות. בואו נחליט. כל אחד מאיתנו מפרגן. בדיוק שמעתי שבוע שעבר נפטר הרב רונסקי. ואחד המשפטים שהוא ביקש, הוא אמר, שאלו אותו, מה אתה רוצה שיזכירו ממך? הוא אמר, תחייכו זה לזה. תגידו מילה טובה, תפרגנו, תחמיאו. זה מה שאנחנו צריכים לעשות. זה משימה שלנו. אי אפשר שאנחנו כל הזמן נהיה עם של קוטרים. אתה יודע, אומרים שיש דומם, צומח, חי, מקטר. לא, יש דומם, אנחנו חבר'ה, בואו. אז אם יש פה קוטרי, זה אנחנו אשמים. בואו נשנה את זה, זה בידינו. עוד דבר שאולי צריך לשנות, שואל אותנו רוני בן גיאת, מה אתה עושה בעניין סבלם של תושבי דרום תל אביב? זה נושא שנמצא כבר בכותרות 10 שנים. רוני, אתה צודק. אני אגיד לך, למה יותר ממה אתה צודק? הגדרת את השאלה בדיוק, סבלם של תושבי דרום תל אביב. בשבוע שעבר, היה פה דיון, האם זה מסתננים, האם זה מהגרים, האם זה פליטים.
וכולם דיברו עליהם, על המסתננים, ולא דיברו על המצוקה של תושבי דרום תל אביב. אותנו צריך קודם כל לעניין תושבי דרום תל אביב. אנחנו כממשלה מחויבים לדרום תל אביב. אנחנו צריכים להקים את המנהלת שהובטח שתקום, וכרגע לפתור את כל המצוקות של תושבי דרום תל אביב. ממשלת ישראל מחויבת. אנחנו אפשרנו לאנשים האלה, לכל המסתננים האלה, להגיע לדרום תל אביב, זה תפקידה של ממשלת ישראל. כן, אבל מחויבת 10 שנים של ממשלת פנים. נכון. בינתיים אנחנו אפילו לא מתקרבים. קודם כל, קודם כל צריך לזכור. הממשלה הזאת בנתה גדר ועצרה את התנועה המטורפת. הממשלה הזאת גם בשקט בשקט הוציאה אלפים של מסתננים, גיאורגים, אוקראינים, גם סודנים, הוצאו מכאן. עכשיו צריך להמשיך גם עם אריתראים וגם עם כל השאר, אבל בעיקר אותנו צריך קודם כל לעניין תושבי דרום תל אביב. איך משוקמים? מה עושים? איך עושים את זה? אז קודם כל יש דרך מאוד פשוטה. להשקיע כסף. להביא משקיעים שיבנו. יש שם בתים שהם כבר מתפוררים. יש פינוי בינוי במדינה הזאת. השכונה הזאת היא שכונה שהולכת וקורסת ומתפוררת. בואו נביא, נעודד משקיעים. נסבסד לכל משקיע שישקיע בדרום תל אביב, מדינת ישראל, הרי הוא רק ירוויח מזה בסופו של דבר. ברגע שדרום תל אביב תהפוך להיות פאר היצירה, יזרמו לשם, מחירי הדירות יעלו, האיכות החיים יעלה, וכל המשפחות שגרות שם צריכות להרוויח מהמשקיעים האלה. אז לכן צריך לעודד משקיעים מה, עכשיו. מה, ארגוני השמאל, הקרן לישראל חדשה, לא מבינים את זה? תראה, אני לא הדובר, לא של ארגוני השמאל, לא של הקרן החדשה. אני נציג של מדינת ישראל, אלה ששלחו אותי לכנסת, כולל תושבי דרום תל אביב. ומכאן אני גם רוצה להגיד מילה טובה לכל הפעילים שם, למאי גולן ולשפי פז ולסוזי בן ברוך וכל אלה שפעילים בדרום תל אביב, כל הכבוד לכם. בזכותכם הנושא לא יורד מסדר היום ובזכותכם הנושא לא ירד מסדר היום. ואכן, פישלנו. אתה תצביע, אפרופו, מדברים כבר על פסקת ההתגברות, אתה תצביע על פסקת ההתגברות בנושא של דרום תל אביב? זה משהו שאתה תעשה אותו, שואל אותנו גם מתמר הרוסי, האם תצביע בעד חוק עוקף בגץ? תראה, הייתי מאוד שמח. אם כל הרשויות היו שומרות על מחיצות. ברור. כלומר, רשות המחוקקת, רשות המבצעת ורשות השופטת. לצערנו, בשנה, שנתיים האחרונות, הרשות השופטת התערבה בפעילות הכנסת יותר מדי. והגענו למצב שיחריכה אותנו. עכשיו, אגב, לא בעניין של גירוש המסתננים. מה שהנושא כרגע על סדר היום זה מתקן חולות. האפשרות לשים את האנשים בתוך מתקן שהוא היה, הוכיח את עצמו כדבר הכי יעיל לעודד אותם לעזוב פה. ולכן אני חושב שאני מאוד מצטער שהגענו למצב כזה. אני מקווה שלא נצטרך. אבל אני כן חושב שמדינת ישראל לא יכולה להמשיך עם הדבר הזה של ההתערבות. של רשות ברשות. חייבים לעצור את הדבר הזה. אז היית תצביע בעד. אם זה מה שיעמוד בפני הפתרון של בעיית המסתננים, אני אתמוך בחוק הזה עם הרבה צער. רק נספר לך שהיום מקודם פרסמנו במהדורת החדשות, שהמדינה ביקשה מבגץ לדחות את הדיון בנושא מיום שלישי ליום רביעי, כי יש שליח מיוחד שיצא למדינה השלישית בשביל לבדוק שם את כל התנאים ויחזור רק ביום רביעי. תחייה ביום, בגץ לא אישר את זה. אז אתה מבין, אבל הנה, קיבלנו תשובה. חבר הכנסת יהודה גליק, במידה ולא תהיה ברירה, תצביע בעד פסקת ההתגברות בנושא המסתננים. כן, אם לא תהיה ברירה, נצביע בעד פסקת ההתגברות. אני חושב שבגץ צריך להיות קצת יותר פתוח, להבין שהחיים מורכבים, ואי אפשר כל הזמן ייקוב הדין תהר. ברור, ברור. נעבור לשאלה הבאה של פאר דביר. מה דעתך על חברת הכנסת חנין זועבי, שקראה למיליוני פלסטינים לצעוד לירושלים? דעתי היא שצריך להפסיק לדבר ולתת לה את הבמה. הרי היא נתנה את הנאום הזה כדי שאנחנו נדבר עליה. חופש הביטוי. למה אנחנו צריכים לתת לה את הפרס הזה? חנין זועבי, אנחנו מבינים מה היא מבטאת. אנחנו מבינים ברור מאוד מה היא מבטאת. היא עושה את זה כדי לקבל את הכותרת. קיבלה את הכותרת, יאללה, בוא נתקדם הלאה. חברים, מדינת ישראל היא מדינה חזקה. יש לנו צבא מדהים, וזו ההזדמנות להגיד מילה טובה. לצבא, למשטרה, לשירות הביטחון הכללי, למוסד, לכל גורמי הביטחון שעושים יום ולילה להגן על מדינת ישראל. וגם הקריאות של חנין זועבי לקרוא למיליוני פלסטינים, בינתיים החמאס אפילו לא הצליח לגייס 15,000 בשבוע האחרון, בסוף השבוע לצעוד לגדר. חברים,
לא להיבהל ממנה, לתת לה לצעוק, היא רוצה לצעוק, שיהיה כן, לה סיפור, לא לתת לה במה. כן, אבל כשיושב אזרח במדינה ורואה את ועדת האתיקה של הכנסת, מטילה סנקציות על שרים וחברי כנסת כאלה ואחרים שמתבטאים נגד חברי הרשימה המשותפת, ולעומת זאת רואים איך ועדת האתיקה לא פועלת בנושא, אני, חכה, בנושא שחברי הכנסת את... הערבים, על, על, על הרבה דברים שהיו בעבר, יש פה אי סימטריה. זה לא נכון, זה לא נכון, ועדת האתיקה טיפלה, לא, לא כמו שטיפלו מטפלים. טיפלה לא פעם ולא פעמיים בחברי הכנסת הערבים, ואני חושב ש... אתה חושב שבאותה דרך? אני חושב שבהחלט באותה דרך. נדמה לי, כשהם המעשים הם בהתאם, אני חושב שבהחלט באותה דרך. אתה חושב שטיפלו בה נכון כשהיא עלתה על משט המרמרה בבעד ב... אני חושב שבזמנו על עליית המרמרה היא טופלה, היא קיבלה איזשהו עונש. תראה, שאנחנו רואים שגם לא הרתיע אותה כל כך. יש, צריך לדעת, יש הבדל בין מה שנקרא החופש הביטוי, שהוא לבין צורת הביטוי, לבין האופן שבו עושים את זה. וכאשר היא מדברת בפני קהל ואומרת שהיא חושבת צריך מיליון פלסטינים, שהיא תגיד מה שהיא רוצה בחייכם. חבר'ה, אנחנו מספיק חזקים, יכולים להתעלם ממנה. וחופש הביטוי צריך להכיל עוד הרבה דברים. נעבור לשאלה של רחל אסידו, למה יצאת נגד אלאור עזריה? טוב, תודה רבה לכם. נגד אלאור עזריה, צריך לומר. קודם כל, אני מאוד מאוד שמח שהוא משתחרר בקרוב. אני הייתי חייל בצבא הרבה שנים. שירתתי את מדינת ישראל, גם בסדיר וגם במילואים. ותמיד ידעתי שיש כללים שהם כללי ברזל. ומי שקובע אותם הם מפקדי הצבא. ואני חושב שהרבה מאוד אנשים, מרוב אהבה, חנקו את אלאור עזריה. אם אלאור עזריה, ביום הראשון היה בא ואומר, רבותיי, סליחה, טעיתי, הסיפור היה נגמר בהרבה יותר. ניסו לקחת את זה לקיצוניות ההפוכה, שהוא גיבור לאומי. הוא לא גיבור לימוי, הוא פ... תראה, בצבא, גם כשאתה יוצא החוצה מהבסיס, אתה מקבל שבת שב, גם כשאתה עושה דברים, אם יש הנחיות, ועומדים לידו, הממפי והמגד שלו, והוא הולך ופועל נגד הקריטריונים, יש כללים. עכשיו, אילו הוא לא היה מתפתה, לכל מיני יועצים, כל מיני אנשים ששכנעו אותו להפוך את עצמו לגיבור לאומי, הוא היה גומר עם זה כמה שיותר, וככה רציתי, זה מה שביקשתי. אמרתי ביום הראשון, אלאור, תגיד, סליחה, טעיתי, בוא נגמור עם זה. במקום זה, כל מיני אנשים, נשמות טובות, שכנעו אותו להפוך את עצמו לגיבור לאומי. הצבא לא יכול לאפשר לו להפוך להיות גיבור לאומי כשהוא כן, פועל. כן, אבל אם זה נכון נגד... שראינו את הרמטכ"ל ואת שר הביטחון, מתבטאים מיד בלי לדעת... שר הביטחון והרמטכ"ל טעו. וגם הצבא טעה שצילמו אותו עצור עם הזיקים, וטעו כשטענו שיאשימו אותו ברצח, אף אחד לא תכנן לעשות את זה. היה הרבה בלבול, כולם נבלו, כי יש צילומים וזה יעשה הוא בכל העולם. זה שהם עשו טעות, זה לא אומר שהיה צריך לקחת את זה לכיוון השני. זה שעשו הפגנות והפכו אותו לגיבור לאומי, הזיק לו. הזיק לו, רבותיי, אני אומר חד משמעית. אגב, גם הערעור הזיק לו. אילו לא היו מהר, הוא היה משתחרר יותר מהר. כן. כל הדברים האלה, לפעמים אתה צריך להבין, טעית? בוא נגמור עם ברור. זה. בוא נחזור רגע להר הבית. אופיר דיין, מארצות הברית, ביתו של קונסול... ביתו של דני דיין. בדיוק, אופיר דיין. ואופ, אבל היא, אופיר דיין בפני עצמה, היא דמות מדהימה. זה נכון. עוסקת בהסברה למען מדינת ישראל, ברמה בלתי רגילה. ובעצמה, באמת, אישיות מדהימה. למשפחה כזאת, אגב. כן, זה כן, נכון. כן. לגמרי, כן. שואלת אופיר, מה חברי הכנסת יכולים לעשות עם אפליית היהודים בהר הבית? עוברים במגנומטרים כשהמוסלמים לא, אסור להתפלל, לשתות מהברזיות. אגב, ראינו בשבוע שעבר יהודי שנעצר רק כי הוא שתה מברזי המים. עכשיו, בוא קודם כל נראה, יש לי, אתה יודע, יש לי איזה בעיה. אני, יש לי איזה מחלה, אני לא יודע אם אתה יודע, אני קוראים לזה אופטימיציץ. שאני רואה אופטימיות. בוא נראה קודם כל את, את הצד הטוב. בשבוע שעבר, בחג הפסח, עלו להר הבית 2,600 יהודים. פי שניים משנה קודמת. סי של... אני, כשאני התחלתי לעלות להר הבית, עלו 100 בשנה. אנחנו מדברים עכשיו על שנים שעולים 30-40 אלף. אנחנו בזמנו היה ויכוח מלחמה נגד המשטרה. היום המשטרה מעודדת עליית היהודים. מעודדת? אנחנו רואים מה המשטרה עושה בהר? אנחנו רואים את המשטרה, כן. המשטרה מקבלת את פני הבאים. המשטרה מכינה, מחלקת כיבוד. המשטרה... אז למה השתנה על אפליה? או, עכשיו, זה נכון, שמדינת ישראל, עכשיו זה לא המשטרה, מדינת ישראל עוד מ-1967 קבעה שיהודים לא יתפללו בהר הבית. הדרך לשנות את זה, זה להציף את הר הבית ביהודים. ואני שמח שכשאני התחלתי לעלות להר הבית, היו 100 יהודים בשנה, בשנה האחרונה 30 אלף, השנה נגיע, אני מקווה ל-50 אלף. אז מה עושים בשביל לאפשר להם לעלות? לבוא, חברים, בואו להר הבית. בואו להר הבית בצורה מכובדת. המקום הוא מקום הכי קדוש בעולם. בואו לשם. תבואו, תגידו, אנחנו כאן. תבואו בצורה מכובדת, לא כדי לעשות הפגנה, לא כדי לעשות הוהה. לבוא כדי להיות שם, ותאמין לי, כל היהודים שעולים להר הבית, אני מספר לך סוד,
אף אחד לא שומע, נכון? זה רק שנינו. רק אתה ואני עכשיו, זהו. כל היהודים שעולים להר הבית מתפללים. אל תעשו מזה איזשהו אבנט. אל תצלמו, תעשו מזה, אנחנו נוכיח להם, נראה להם. עזוב, אל תלו צריך... הר הבית זה לא מקום לקדם הפגנות, אג'נדות. הר הבית זה מקום לעמוד מול הקדוש ברוך הוא, בענווה. תאמין לי, אם עושים את זה, לא בצורה... בוא נגיד, ליצור איזשהו הפגנתיות, המשטרה מחליקה. כל אלה שעושים את זה כדי לבלוט, אז המשטרה, לצערי, מקבלת הנחיות לא לאפשר. זה ישתנה. זה ישתנה ברגע שנציף את ההר בעוד ועוד יהודים, כמו שעכשיו... איך אתה מסביר את העלייה הזאת? עלייה הולכת וגדלה עקבית? קודם כל יש פעילים מדהימים. קרן למורשת הר הבית, כפות המנעול, סטודנטים למען הר הבית, נשים למען הר הבית. הרבה חילונים, אגב, לא דברים, הרבה מאוד חילונים. יש ארגון סטודנטים למען הר הבית, שבאמת, כמעט כל המכינות הקדם צבאיות עולות להר הבית. אני אגיד לך למה. כמו ששאלת אותי, לפני שהגעתי לכנסת, כולם אמרו, אתה קיצוני. חשבו, מי שמתעסק בהר הבית הוא קיצוני. פתאום אנשים באים, מכינות קדם צבאיות, אומרים, תשמע, זה בסדר, אפשר לעלות להר הבית, לא קורה כלום. חברים, זהו, שימו את התדמית מאחורה, בואו להר הבית, בואו למקום הכי קדוש ליהודים, בואו לצאת את זה בצורה הכי מכובדת, הכי ערכית, ותודה רבה גם למשטרת ישראל, שמסייעת לעולים להר הבית, וגם לפעילים שמעודדים לפעיל ארגון יראה, שלא אולי לא הזכרתי אותם, מאוד, המון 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 ארגונים, מכון המקדש, מדרשה ליד המקדש, כל הגופים שמעודדים עלייה, בואו להר הבית, יהודים, עלו להר, תאמינו לי, אנחנו נעשה את השינוי. לא צריך השינוי במהפכות. אוקיי. בוא נעזוב את הר הבית, בוא נעבור... בוא לא נעזוב את הר הבית! לא, לא, נעזוב את הנושא, חס וחלילה. לא, נעזור בהר הבית, לא נעזוב את הר הבית. את הנושא, חס וחלילה. אנחנו נעבור לנושא שהוא לא פחות חשוב, הטרור החקלאי. ואנחנו רואים כאן חקלאים, שאגב, זה הרוב פריפריה, כן? זה לא פה במרכז. מכה קשה. ראינו שהקיבוצים בצפון, זה נורא, שריפה של... היום היה פה חקלאי ששרפו לו טפטפות. את כל הטפטפות, זה נורא. את כל הטפטפות שרפו לו. ראיתי את זה, אני אומר לך, בכיתי. באמת בכיתי. איך מטפלים בזה אז? ביד קשה. המשטרה צריכה לעשות, לשים את זה על סדר היום כנושא. כמו שלוקחים נושא, מתמודדים איתו, ולא שמתייחסים לזה עוד איזה גנב. צריך להתייחס לזה. כטרור, כמו שקראו לזה, כמו שאורית קראה לזה. טרור חקלאי. כי יש, הם עושים את זה, קודם כל, זה לא גנבו את הטפטפות, שרפו את זה, כלומר, זה ונדליזם, לשמה, סדיזם לשמה, שנאה. את הדבר הזה צריך לטפל כמו שמטפלים בטרור. צריך לעשות פעילות יזומה, צריך ללכת, לעשות את זה, לשים את זה על סדר היום כנושא, כדרישה, שהמשטרה צריכה לעשות את זה, ואני אומר, גם פה, ברגע זה, אני קורא לגלעד ארדן. גלעד ארדן, קח את זה כנושא. זה נושא. לא עושים מספיק היום. כמו שידעת לעשות מהפכה בביטחון בירושלים, כמו שידעת לעשות מהפכה בהר הבית, קח את הנושא של הטרור החקלאי, כנס בזה בכל הכוח. זה בלתי נסבל מה שקורה בתחום הזה. אתה חושב שלא עושים בזה מספיק היום? אני חושב ש... תראה, עובדה שזה לא פותרים את זה. תראה, צריך גם להגיד מילה טובה על ארגון השומר החדש. שמגן ופועל. כן, אבל זה ארגון אזרחי. זה ארגון אזרחי, נכון, אבל מותר להגיד לפרגן גם לארגונים. אין בעיה, השאלה... אני דיברתי היום עם הרב שלי, הוא אמר לי, מותר לפרגן לארגונים אזרחיים. אוקיי. ככה שאלתי אותו הבוקר, הוא אמר לי, מותר. כן, אבל השאלה אם המדינה היא לא זאת שצריכה לספק את ההגנה. המדינה צריכה לעשות את זה, להילחם בזה, כמו שהם נלחמים בעבריינות, ביתר סט וביתר עוז. כמו בטרור, זה טרור מסוג אחר. כמו בטרור, זה טרור לכל דבר. טרור חקלאי, זה ברור. זה טרור לכל דבר, וזה... אנחנו צריכים לחזק את החקלאות של מדינת ישראל, זה פשוט בלתי נסבל. חבר הכנסת גליק, בוא נדבר קצת... כן. בוא נעבור לנושא אחר, בוא נדבר קצת פוליטיקה. פוליטיקה, מה זה פוליטיקה? פוליטיקה ממתינה לנו שאלה פוליטיקה, זה איזשהו נושא כזה ככה מאוד כללי. רומאו שואל, האם יש לך קשר לליכודניקים החדשים, ומה דעתך עליהם? שלום רומאו, איזה שם, וואי, מקסים. אני מקווה שיש לך קשר טוב עם יוליה, מצוין. רומאו, תקשיב. אני משתדל לתת אמון באנשים. כשאני מכיר אנשים שרוצים לפעול, הליכוד רוצה להיות מפלגה גדולה, חזקה. היא לא יכולה להישאר בתוך איזושהי משבצת, היא צריכה להיות רחבה. אם יש גורמים שמנצלים את טוב הלב של הליכוד ורוצים לפגוע מבפנים, אותם צריך להרחיק. אבל הוא שאל, לא ענית לו עדיין. אז אני אומר לך עכשיו, חלק נכבד מהליכודניקים החדשים הם אנשים מאוד מאוד טובים ויקרים. אולי אני לא מסכים איתם על כל דבר, אבל הם רוצים לפעול מתוך הליכוד. אני חושב שהליכוד, כמו שיש
קבוצות בליכוד שמקדמים את תעשייה האווירית, כמו שיש פקידות בליכוד שמקדמים נהגי מוניות. אז קבוצת ליכודניקים חדשים רצום לשים על סדר היום את הנושא של מאבק בשחיתות, את הנושא של יושר ציבורי. למה הליכוד לא יכול להכיל את זה? למה אנחנו צריכים להחליט שכל מי שמדבר על נושא של יושר ציבורי הוא שמאלני? מי יחליט? בואו, הליכוד צריך להיות... תשמע, ככל שאתה יותר בטוח בעצמך, אתה פתוח לרווחה. מי שכל הזמן פה, לא, אל תיכנסו, אל תיכנסו. אולי הליכוד לא בטוח בעצמו? לא יודע, יש אנשים, קודם כל, לא כולם, חלק נכבד מהאנשים בליכוד, מאפשרים לליכודניקים החדשים, שוב, לא כקבוצה, לא כאיזשהו גוף מי יודע מה מאיים, אבל כן, מותר וחשוב שהליכוד ישים, ירחיב את זה. אני אתן לך דוגמה. בזמנו היה את המאבק של ההפגנה של המאבק החברתי. אמרו, שאלנו את זה, השאירו את זה לשמאל. למה? בואו נאפשר בתוך הליכוד. מדבר על המחאה החברתית. המחאה החברתית שהייתה כיכר החלב, כיכר הלחם, כיכר... 2011. קוטג', כיכר המילקי, לא יודע איזה כיכר. כיכר העיר. בואו נאפשר לליכוד, שהוא מפלגת העם, שהוא מפלגת השלטון, להכיל כמה שיותר. ובואו נפסיק להיות, לשים סטיגמות. אתם, ליכודניקים חדשים, אתם רעים, אתם רפורמים, אתם אוכלי ישראל. טוב, נראה לי שהוא קיבל, כן קיבל תשובה. חיים שלום ברון באותו נושא, לא בואו, אנחנו עדיין נשארים בשדה הפוליטי, עדיין נשארים בשדה הפוליטי. חיים שלום. חיים שלום ברון שואל, האם צריך להוציא את הקרן לישראל חדשה מחוץ לחוק? קודם כל, אני באופן עקרוני מעדיף להשתדל כמה שפחות להוציא גורמים מחוץ לחוק. אני מאוד ליברל, מאמין שצריך לאפשר זכות דיבור לכל אחד. נקודה שנייה, בתוך הקרן החדשה יש כל כך הרבה פעילויות, חלקם מצוינות, סיוע לעולי אתיופיה, סיוע לנפגעי התקפה מינית, סיוע, יש, הקרן החדשה זה גוף ענק. עכשיו, כן, מה שראינו בשבוע האחרון, של גופים כמו בצלם, שעשו פה, תשמע, אני אגיד לך... פעם אגב היית בצלם, רצו לשלול את האזרחות למנכ״ל בצלם, אתה היית נגד. אני נגד לשלול... אחרי הקריאה לסירוב פקודה, אתה בעד? לא, תקשיב טוב. הבעיה עם הקריאה לסירוב פקודה של בצלם של השבוע האחרון, זה לא הקריאה לסירוב פקודה. גם אני כבר עכשיו עם איך, אני קורא לכל חייל, שיגידו לו לראות במפגין תמים לסרב פקודה. הבעיה היא שמישהו חושב שיש בצהל מפקד שנותן פקודה כזאת, הוא זה שעושה דלגיטימציה לצהל. אני אומר לך, בתור אדם... הם עושים כל הזמן אבל דלגיטימציה לצהל בצהל. כמי ששירת בצבא שנים רבות, אני אומר לך, אין אף מפקד שנותן פקודה כזאת. ולכן, עצם הדבר הזה הוא הדבר הלא בסדר. אבל הוצאה מחוץ לחוק זה לא דבר שאנחנו רוצים לעשות במדינה דמוקרטית. לכן, כן, צריך להגביל, כן, צריך למשל למנוע מבנות שירות לשרת בארגונים שפועלים לדלגיטימציה של מדינת ישראל. אגב, אני חושב שהם מפספסים בעצמם את האינטרס של עצמם כשהם פועלים נגד מדינת ישראל. להוציא מחוץ לחוק זה גורם שפועל אקטיבית לפגוע במדינה. נו, בצלם, לא בצורה אקטיבית? אם יש פעילות שהיא במהותה פוליטית, לא כדאי לפעול בלסתימת פיות, כמו שאני לא רוצה שיסתמו לי את הפה, אני לא רוצה שסתום להפריע לכם. לגבי הסירוב פקודה. אז אני אומר, צריך לטפל נקודתית. אבל לא לשלול לו אזרחות. לא לשלול לו אזרחות, לא להוציא מחוץ לחוק. ברור. אבל למשל, מה שנחשף בזמנו, שהיה פעיל של עזרא נאווי, שעודד פלסטיני כדי שהוא ימות, אותו היה צריך להעמיד למשפט מיידית על הדבר הזה. אם עושים פעולות נגד החוק, אם עושים פעולות שהן מסוכנות, אם עושים פעולות שמזיקות לישראל, לתבע אותם, בוא נתבע אותם. אם הוא גרם נזק לישראל, בוא נתבע אותם. אבל להוציא מחוץ לחוק, לדעתי, כדאי להשתמש בהוצאה מחוץ לחוק, בצורה הכי... אתה יודע, אני רואה את התגובות שלך, אתה מדבר, רגע, חבר הכנסת. אני אגב משפט אחרון אחד, אני גם התנגדתי כשהוציאו מחוץ לחוק את תנועת כך, את תנועת כהנא חי. אני חושב שאנחנו מגזימים לפעמים בהוצאה מחוץ לחוק. אני רואה, כן, אני רואה תגובות נזעמות על ההגנה שלך, על, כן. זאת אומרת, על הדברים שאתה אומר לגבי הקרן החדשה. מה, אנשים בימין לא יכולים להכיל את זה? קודם כל, מותר לאנשים להגיד לי, לחלוק עליי, זה בסדר גמור, אני אוהב את כל אלה שחולקים עליי, זה בסדר גמור. אני אמרתי שוב, הקרן החדשה זה גוף שמתעסק בהמון דברים.
חלק גדול מהדברים שלהם, הם דברים מצוינים שאנחנו צריכים לתמוך בהם. ברור. חלק מהדברים הם לא בסדר, וצריך לתת נקודת... חלק גדול אולי מהדברים הם לא בסדר, לא? תשמע, תראה, הם לא... זה בעצם ארגור. אני לא באתי לפה לסנגר על הקרן החדשה ולקרוא למישהו לתרום לקרן החדשה. רובם לא מסכימים עם דעותיי. אבל חבר'ה... לא, זה לא שאני מסכים רגע, זה לא עניין של הסכמה. יש פה עניין של ממשלות זרות שמעבירות כסף. אז בוא נטפל נקודתית. בוא נטפל נקודתית. אבל זה לא מטופל נקודתית. אז בוא נטפל נקודתית. ברגע שאתה מוציא את כל הקרן החדשה, אתה משחק לידי המתנגדים לך. הרי מה יגידו למתנגדים שלך? מה, אתה רוצה להוציא מחוק גוף שתורם למקלטים לנשים מוכות? אתה רוצה להוציא מחוץ לחוק גוף שמסייע לאתיופים? בוא, אין לי בעיה. בוא נטפל נקודתית בנקודות שהן בעייתיות. ברגע שאתה אומר, בוא נזרוק את כל התינוק עם האמבטיה, אתה גורם לעצמך נזק. מציגים אותך כמישהו שהוא פועל נגד האינטרסים של עצמך. ברור. עוד שאלה אחת. כן. בואו נחזור רגע לנושא הפוליטי. כן. ראש הממשלה היום הוא בנימין נתניהו, אבל לאחר עידן נתניהו, מי לדעתך הכי מתאים לעמוד בראש ממשלה, בראשות ממשלת ישראל? אני חושב שיש בליכוד אוסף של אנשים מצוינים, מצוינים אחד אחד. אני חושב שטוב יקרה אם יהיה הנהגה משותפת, וכמובן יהיה תחרות, מי שיזכה הוא יהיה המועמד. אני חושב שההנהגה הכוללת של הליכוד צריכה להתכנס, כשנגיע לעידן הזה, ולקבל על עצמה שמי שיבחר הוא שיעמוד בראש, ברור. אבל כולנו כהנהגה משותפת, לא שמים רגליים זה לזה, אלא תומכים זה בזה, ותאמין לי, הליכוד יקבל 40-50 מנדטים. אוקיי, אם אנחנו נשרוט ונמשוך לצמה אחד לשני, ונבעט אחד בשני, רק נעשה נזק. הנזק הכי גדול לליכוד זה המלחמות הפנימיות. חבר הכנסת יהודה גליק, תודה רבה לך. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות. חבר הכנסת יהודה גליק, תודה רבה שהיית איתנו. נחזור אחרי הפרסומות. טוב, בועז גולן. אהלן, אהלן. איך היה הרעיון עם יהודה גליק? היה כאן ככה 40 בסדר, דקות... מעניין, נחמד. אתה יודע, ראיתי שדיברתם בין השאר על נושא הר הבית. כן. אז הר הבית באמת קיבל תנופה של עליית יהודים. פעם זה היה משהו שהוא יחסית, אתה יודע, מאוד מועט, לא הרבה אנשים עולים. אני מזכיר לך שעד לפני כשנתיים בהר הבית ירו זיקוקים בכינון ישיר לעבר המבקרים, לעבר שוטרים, מצאו אפילו מטעני צינור. מה לא עברו בהר הבית, זוכרת הסרטונים עם האבנים, מתוך המסגד, כל מה שהולך שם פשוט היה טרור, היה שם טרור, עד שהחליט השר גלעד ארדן לקחת את הנושא בידיים, זה לזכותו צריך לומר, ושינה את כל מה שקורה בנושא שזה בהר הבית, ולאט לאט יותר ויותר יהודים עולים, אתה רואה את ההודעות בסוף כל שבוע של ארגוני המקדש, ואלה שמוצאים את ההודעות, יפה לראות את העלייה הקבועה, ומקפידים לומר יהודים שעלו על פי הלכה, כי גם בציבור הדתי יש מחלוקת, מותר לעלות, אסור לעלות. כשאתה עולה לפי ההלכה ולמקומות שמותר, אז גם אין בעיה מהבחינה הזאת, מהבחינה דתית, לפחות על פי לא מעט רבנים. ולכן אתה רואה את העלייה הזאת ואת השוני הזה. כמה... מי יודע לאן זה מוביל? הסיפור שהיה עם אחד המגנומטרים בקיץ האחרון, כמה לדעתך זה פגע בהרתעה הישראלית? תשמע, כל דבר לדעתי פוגע בהרתעה הישראלית. כשמפגינים לך, אני לא קורא לזה מפגינים, זה טרור. כשיש לך טרור של 20,000 בגבול הרצועה, זו פגיעה בהרתעה. אמר לי מילואימניק השבוע, תגיד לדובר צהל, תגיד לצהל שישלחו את הפלוגה שלנו לשם, אנחנו תוך 5 דקות מסיימים שם את הסיפור. כי מילואימניקים חיים את הצבא של פעם, הצבא של פעם שלא מתפשר, מגיע לגבול או מגיע לכל אירוע, ועושה את העבודה שלו, מונע מטרור להרים את הראש. וכאן כל שבוע אנחנו גם ממציאים כותרות, היום ראינו שצהל קורא להפגנה הצפויה החדשה, הפגנה על הטרור החדש שצפוי, הפגנת בקבוקי התבערה, אנחנו גם עוזרים להם לשווק את זה. אגב, בהתחלה אמרו צעדת השיבה, ממש אישרו קו עם חמאס, עד שזה השתנה, הם שינו את זה לצעדת הטרור, הם למדו להבין שזה אחרת, אבל כשאתה בא, ואתה נותן להם כלים, וכותב על זה, ומדבר על זה, ומצלם את זה, ומוציא תמונות, אתה עושה להם את העבודה, זה בדיוק מה שהם רוצים שתעשה. במקום לבוא לשטח, לסגור שטח צבאי סגור, אין תקשורת, אין שום דבר, סלח לי למילה, אין בטיח. ובאים ומורידים רגליים ופוגעים במי שמנסה לפגוע בנו, הקם להורגך, השכם להורגו, לא אנחנו המצאנו את זה.
לא תפעל מול טרור. אנחנו מדברים על טרור, אנחנו לא מדברים סתם לראות באנשים. אנחנו מדברים על טרור, זה טרור קבוע. יש מצלמות בגבול בין ארצות הברית למקסיקו, תגיד? יש, בוודאי שיש. יש מצלמות שם ש... כן, אבל מי מתעסק איתה? מי מתעסק עם ארצות הברית? לא מצלמות הבטחה, אני מתכוון. תקשורת, מצלמות תקשורת שמגיעות. קודם כל, המרחק, המקום הוא שונה מאוד ממה שקורה פה. אי אפשר אולי להקיש בין זה לזה, אבל מי מתעסק? מי יעז להגיד למילה לטראמפ? פה עושים איתנו צחוק, עושים כל אחד מה שהוא רוצה, איגוד העיתונאים, איגוד הסבתא שלי, כל מיני דברים כאלה, בושה וחרפה. אותו אחד שמעלה רחפנים, לפחות כך אומר שר הביטחון, אביגדור ליברמן, מצלם את כוחות צהל ומוסר מידע למחבלים, היה צריך להוריד אותו כבר לפני חודשים, לא בהפגנה הזאת, להוריד. מי שמנסה לפגוע בחיילים שלנו צריך להוריד אותו, מה קרה? איפה הסיכול הממוקד מפעם? תראה מה נרצור שואל, האם המדינה עושה מספיק? כדי לעודד עלייה, ואגב, זה קשור לכל הדברים שדיברת עליהם, כי אנשים בחוץ רואים מה קורה כאן. תשמע, ניר היקר, מה זה עושה מספיק כדי לעודד עלייה? תלוי מאיפה, תלוי מאיכן העולים. עולים ממשיכים להגיע לישראל, זה סיפור שהוא לא פשוט, הוא לא קל. להגיד לך שעושים מספיק, אני לא חושב שעושים מספיק בצורה נכונה. לא שלא עושים מספיק, כל הזמן עוסקים בזה, מי שעוקב רואה... כל כמה חודשים, למשל בצרפת, יש ירידים, מראים להם שם את נתניה ועוד כל מיני מקומות, אנחנו מפרסמים מדי פעם בערוץ 20 ובחדשות 04-04, איך מנסים לעודד עלייה, ומדי פעם עולים לארץ. אני חושב שצריך לעשות את זה גם בצורה אחרת, ולא להתעסק רק במה נותנים וכל הדברים מסביב, אלא לבוא ממש על קטע של לעלות לארץ ישראל, כדי ליישב אותה, כדי לבנות כאן, אנחנו נמצאים בתקופות קצת שונות ואחרות, יש לנו יופי של ביטחון, החיים בישראל הרבה יותר בטוחים מצרפת למשל. יהודי צרפת יחיו כאן בצורה הרבה יותר טובה, זו רק דוגמה על צרפת. בוא נדבר רגע על המסתננים, דיברנו על זה בעריכות ובמהדורה, גם שידרנו את כתבת התחקיר, היום פרסמנו את הכותרת שבגץ בעצם דחה את בקשת המדינה לדחות את הדיון מיום שלישי ליום רביעי, לדחות את ההחלטה יותר נכון. כן. תגיד לי, מה בגץ מנהל את המדינה? תשמע, קודם כל אני חייב להגיד לך ששתי הכתבות שעשית מדהימות וחשפו את מה שבגץ אולי לא רצה שיראו, שאפשר בקלות להוציא את המסתננים למדינות אפריקה, אם זה אתיופיה, אם זה... אוגנדה, ועוד מדינות. אנחנו יודעים, שמענו גם מהמסתננים על פי הכתבה שלך יחד עם ארגון עד כאן, ובגץ אוהב לנהל את המדינה שלנו. הוא מנהל את המדינה שלנו. סך הכל יום אחד ביקשו, זה הכל, יום אחד... אתה יודע מה? גם... מסבר אגב מאוד רציונלי למה... גם אם יבקשו שנה. מי אלה בגץ שינהלו את המדינה, עם כל הכבוד? הם צריכים להתעסק בחוקים, כן, כן, לא, לא. ולא סתם יש את נושא של פסקת ההתגברות. יכול להיות שהם מושכים לשם, שדווקא הם רוצים שהכנסת תלך על פסקת ההתגברות? תשמע, אני לא יודע למה הם מושכים, אני מאמין שזה יקרה בכל מקרה, ובגץ ישנה פניו, ירצה או לא ירצה, בחודשים הבאים, כי כך אי אפשר להמשיך. אי אפשר להמשיך שבגץ קובע לך את החיים. כשקובע בגץ שצריך לפרק בית בלתי חוקי של ערבים, ואף אחד לא אוכף את זה, בגץ לא מזדעק, לא אומר שום דבר. אבל המון היבקשו עוד 5 דקות, מגרשים מיד את כולם. אז יש איפה ואיפה כאן, וממשלת ישראל היא ממשלה של העם היהודי. מה לעשות? צריך לומר את האמת. הרוב כאן במדינה שלו, במדינה שלנו, ואני ערכה קודמים. זה לא מתקיים כאן בכלל. הבעיה שיש חלק בעם שרואה את המדינה קודם כל כדמוקרטית, וזה בעיה גדולה מאוד. אוקיי, מצוין, דמוקרטית. דמוקרטיה לכולם. בועז, אני רוצה לשאול לך שאלה, הרי אם לא היינו העם היהודי, איזה מדינה היינו מקבלים? הרי הבסיס של המדינה הזאת... לא היינו העם היהודי, לא היינו באים לכאן, העם לא היה שב לכאן בכלל. שום הצבעה לא הייתה נערכת, לא צריך להתבייש במה שאנחנו... ההפך, אנחנו צריכים להגיד. מאיפה זה התחיל לדעתך? השבר הזה שאנשים מתביישים להגיד, אני יהודי, ישראל, קודם כל יהודי, ישראלי. קודם כל, אני לא יודע מי מתבייש. אני לא מכיר כאלה שמתביישים. החבר'ה של הקרן וכאלה? הם לא, הם משדרים בספרות אחרות לגמרי, החבר'ה האלה, קשה להבין אותם. מתגלגלים פה כספים, מיליונים, אולי סיבות אחרות. אני אף פעם לא מבין למה ואיך. גם להם, אגב, אנחנו נותנים יותר עדיין במה. כי הם לא מייצגים את רובם. הם לא מייצגים אפילו 10% מהעם. ואתה יודע, וממשיכים לקבל את הבמה. הקרן לישראל חדשה, צריך לומר, ולא הקרן חדשה. כמו שהם מנסים לומר הפוך. זה הסיפור, הם רוצים להפוך את המדינה שלנו. הם לא יצליחו. אנחנו עוברים כאן כל מיני משברים קטנים. לאט לאט גם השרים, ראש הממשלה, כולם מתעוררים ומבינים. תשמע, התוכנית מוקלטת. ואני יכול לומר, זה לא אימור אפילו. זה עניין של זמן, עד שבצלם...
הקרן החדשה, כל הקרן לישראל חדשה וכל אלה, יצאו מהחוק. זה רק עניין של זמן שיוצאו אותם מהחוק, כי הנזק שהם עושים כאן הוא בלתי הפיך. פשוט צריך לטפל בזה פעם אחת, לגדוע את זה, וזה יקרה, כי אין ברירה. ברור, וגם פוגעים בהרתעה של המדינה. בוא נתייחס לשאלה של שלמה ונטורה, לאן נעלם כוח ההרתעה של צה"ל? אין ספק, הדלגיטימציה שמנסים לעשות, זה חלק מזה. תראה, הכוח של צה"ל לא נעלם. ההרתעה לא נעלמה. נעלם אולי האמירה לחיילים, אתם יכולים לפעול כפי שאתם יודעים. זה אולי נעלם. חוששים מאיתנו, צריך לומר את האמת, אנחנו רואים את אסד כל הזמן עם איומים, אם אנחנו נפגיז לו מה הוא יעשה, הוא לא מעז לזוז סנטימטר, אנחנו רואים את נסראללה שיוצא מדי פעם מהבור. שלא יוצא מהבורקר, בדיוק. כן, בוא, אז, אתה יודע, זה לא נעלם. מה שכן, וכואב ומעצבן, שאנחנו לא פועלים בעזה, כמו שאנחנו פועלים בסוריה ולבנון. כי אם בעזה רואים טרור, צריך להכחיד אותו מיד, ולא רק מה קורה בעזה. בעזה אנחנו פשוט מגיבים, כל הזמן מגיבים למה שקורה. יורים עלינו, אנחנו מגיבים. חודרים מחבלים, אנחנו מגיבים. זה מה שיהיה במערכה הבאה, אתה חושב, לדעתך? לא, המערכה הבאה היא תראה אחרת לגמרי, כי אין לנו ברירה, הגענו לאיזה קו מסוים. טרור המנהרות, אנחנו למעשה על גבול סיום של חיסולו, כי יש את המכשול ואת כל הדברים שעשו מסביב, באמת פה מגיע מילה תודה להרבה אנשים בצהל גם, שעבדו קשה מאוד. אופר וינטר, אז שהיה מחד ומצא פטנטים ועשה דברים. וצהל פעל מאוד טוב בנושא הזה, גם מגיע מילה טובה לשר בנט, שהוא היה הראשון שהתריע, וצריך לשים את הדברים על השולחן, אתה יודע, ואחר כך ראש הממשלה שאלה את הדברים האלה, ובסופו של דבר חיסלו את נושא הטרור של המנהרות, אבל המלחמה הבאה שם והיא תהיה. זה עניין של זמן, זה ברור, כי האויב הערבי מנסה לחסל אותנו. ראינו דגל נאצי בסוף השבוע, הדגל הזה הוא לא סתם. יש להם כוונה לחסל את העם היהודי, אין פה ענייני שלום, אין פה שום דבר אחר, הכל קשקוש. וביום שאנחנו נפנים את זה, וביום שראשי המדינה, מנהיגיה, יבינו ש, אני אומר את דעתי, ודעה של הרבה אחרים שחושבים גם אותו דבר, אין לי מי לעשות שלום. אני לא חושב שאנחנו בכלל צריכים לעשות איתם שלום. אם יש להם בעיה, אז יש להם בעיה, לנו אין בעיה. אנחנו צריכים להגן על הגבולות שלנו, ולדעת לשמור כמו שצריך, יש לנו חיילים נפלאים, יש לנו כוחות נהדרים. תן להם את האישור, הם יעשו מה שאתה רוצה, אין שום בעיה. אילנה חריף שואלת, מי גורם לפילוג בעם ומצית את הפער העדתי? מי עושה את זה למעשה? אילנה חריף עם שאלה שמנסה להיות חריפה, אבל אני חושב שדווקא הפער העדתי מצטמצם לו מאוד. הזכרנו את בנט, אולי זה התחיל איתו עם הסיפור שהוא התחיל להכניס לחינוך, את כל הנושא של צפון אפריקה וזה, ואחר כך זה עובר כבר, אתה רואה ממדליק מסועות, ולאן זה הולך? אנחנו רואים, אגב, גם השקעה של השרה רגב, ששרה... נכון, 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 נכון. השקעה חסרת תקדים בפריפריה. אפילו הכניסה שלה להכניס שירים בגלגלץ, נכון. ונכנסו, ואנחנו רואים שדברים משתנים, אז אני חושב שזה עניין של זמן עד שגם... מול אגב, פתחו שעה בגלגלץ עם זוהר רגוע בפרח בגני. אני מאוד אוהב את השיר. כן. אני נהניתי מזה לגמרי. יש פער עדתי עדיין, או שזה כבר דיבורים... קיים, נשאר קיים בחברה כזאת או אחרת, ולא רק אשכנזים ספרדים, יש פער, אתה יודע, גם עם אתיופים, אין מה לעשות, זה קיים. אבל הנושא הזה לאט לאט משתנה לנו מול העיניים, כי קורים דברים ונעשים דברים, גם כשקרה ששוטר תקף אתיופי, אז כמה מחאה וכמה דברים, ודברים קצת משתנים. לא יעזור כלום, הדברים האלה משתנים. טוב, יש לנו פחות משלוש דקות, 2.5 דקות. בואו נדבר על משהו טוב, משהו חיובי. אנחנו מדברים כל הזמן על טוב. לקראת יום העצמאות, כן, עוד יותר טוב. אז לקראת יום העצמאות, מה אנחנו יכולים לאחל למדינה, ל-70 שנה, כבר לא כל כך צעירה? מה אפשר לאחל על ה-70 שנה הבאות? נשאל את זה כך. תשמע, קודם כל, מה זה לאחל? אנחנו נאחל לעצמנו שנדע להחזיק את המדינה הזאת כמו שצריך. המדינה תעשה מה שאתה תעשה. לפי איך שאנחנו נפעל, היא תיראה ותעוצב. אנחנו צריכים לשמור על אופייה היהודי, לשמור על מסורת ישראל. אז אתה יודע, קל לי לומר את זה, אני לא עם כיפה על ראשי, אתה יודע, אבל אני אומר לך את זה, אם אנחנו לא נשמור על המסורת של העם שלנו, על המנהגים שלנו, אנחנו נהיה כמו כל העמים, מהר מאוד יעיפו אותנו מכאן. אנחנו עם קטן, מזלנו שאנחנו עם מאוחד בעיקר בצרות, ואם אנחנו נדע לשמור על הדברים האלה, אני מאמין שישראל בעוד 70 שנה תראה הרבה יותר טוב. אגב, כל מה שקורה כאן עם ערוץ 20, סוג של מהפכה תקשורתית, זה היסטוריה. זה היסטוריה. זה חלק מהפנים של השנים הבאות. וזה נכון שאנחנו מדברים על עצמנו כי אנחנו יושבים כאן, אבל בוא, זו האמת. מה שקורה כאן, מה שקורה כזו מהפכה אדירה, שהיא תעזור ותסייע גם בפן התקשורתי,
והדברים האלה מאוד חשובים, אנחנו יודעים שהתקשורת קובעת הרבה, או מנסה לקבוע, אז אנחנו במשחק היום חזק, ואני מאמין שהדברים האלה רק השתנו, מספיק לראות את הנתונים ואת התגובות בתוכנית שלך כאן, ולהבין את המצב שמתחיל להשתנות לנו מול העיניים. כולנו תקווה שנמשיך לשיר, איך היום במהדורה? אני עוד חי. אני עוד חי, חי. עוד הרבה יופי של הגב ויופי של מהדורה הייתה היום. תודה רבה, ואני בטוח שאתה מרוצה מהמקום שהמדינה נמצאת בו היום. בכל זאת, משהו אחד שהיית משפר? משנה? וואו, המון דברים. תשמע, אני הייתי אחד, בגלל שאני רגיש לנושא הצבאי, נושא הצבא, הייתי מבקש מהרמטכ"ל וסביבתו, תפסיקו להתנכל ללוחמי צה"ל הדתיים, שעושים עבודה נפלאה, רבים מהם איבדו את חייהם, משפחות שכולות, עזבו אותם בשקט, תנו להם ללחם, יודעים לעשות את זה יותר טוב מכולם. אנחנו בכלל, אגב, בועז, אנחנו רואים את הציונות הדתית בשנים האחרונות יותר ויותר בצבא, בתפקידי פיקוד, היא תמיד הייתה. לא, היא תמיד הייתה, אבל יותר אנחנו רואים את זה, נכון? היא תמיד הייתה, זה עניין, היא תמיד הייתה. אתה רואה עכשיו... תפקידי מפתח. ברור, ברור, יש לך אנשים טובים גם כשהם מנסים להוציא אותם מהמערכת שהם פורחים למעלה. זו המציאות, צריך לומר את האמת ולא לחשוש מזה. ברור. אבל הם נמצאים בהרבה, אתה יודע, כולנו, כל החברה הישראלית היא חברה מצוינת, דתיים, חילוניים, יש המון המון אנשים טובים. אוקיי. בועז, אז אנחנו, תודה רבה לך, בועז גולן על הדברים, ואנחנו ניפרד, זהו, אנחנו מסיימים את המשדר להיום, אנחנו נהיה אתכם גם מחר, מיד אחרינו הפטריוטים עם אראל סגל, וב-11 היום הזה עם אמיר איבגי, אנחנו ניפגש כאן מחר בדיוק, אותה שעה בדיוק, באותו מקום, תודה רבה לכם שהייתם איתנו, המשך ערב נעים, צפייה נעימה.